מוקלט עם קליק, אז כל השיר יושב על הטמפו. ואז בעצם אני יכול ממש להגיד, אוקיי, בוא תזיז את זה בשתי תיבות קדימה, או תזיז את זה בכך וכך תיבות קדימה, את הדבר הספציפי הזה. אין בעיה, אני יכול פשוט להזיז את זה קדימה. אז נאג' בעצם, התפקיד שלו זה להזיז את הקליפ, אוקיי? שמאלה או ימינה, וקליפ זה בעצם חתיכה, זה לא משנה, כרגע כל זה התייחסתי כקליפ, אבל אני יכול לחתוך חלק מזה ולהגיד, אוקיי, תזיז את הקליפ הזה אוקיי, אני חותך פה נניח, תזיז את הקליפ הזה, אוקיי? מה שמסומן זז? כן. עכשיו, לפעמים, אני אומר לכם, אני בדרך כלל כשאנחנו מדברים על מה שנקרא מולטי-טרק סשן, אז לפעמים השירה, אני אומר, רגע, פה המילה הזאת לא יושבת הכי טוב. אני אזיז טיפה בפרזה, אני אזיז את כמה מיליסקנד הנה, או כמה מיליסקנד הנה. נאג' זה פונקציה מאוד מאוד... אבל זה לא נשמע, נגיד, רק את המילה אתה מזיז. זה בסדר. זה לא יכול לצאת מה-BPM? אם אתה מזיז אותו במיליסקנד. אני... את המילה הספציפית הזאת, כי מבחינת ההגשה, אני רוצה שזה יישמע אחרת, טיפה. פספסה פה. איחרה. או הקדימה. אז אני מזיז את זה. זה מזיז אבל את הכל? הכל? לא, אני יכול לחתוך חתיכה ולהזיז רק את החתיכה. את המילה. היא אמרה, בדיוק, בוודאי. לא ידעתי. תגיד, במקום להגיד, היא עשתה, אתה רוצה להתק, הבנתי, שלומי. הבנתי? בדיליי. בדיליי, ליי. יצא לה, אוקיי. כמובן שגם את הגריד אני יכול לחלק לפי, עוד פעם, או מינט סקנדס, או בר ביטס, או... עוד פעם, את הרשת הזאת אני יכול לחתוך על פי כל פרמטר שאני רוצה. אם אני עכשיו מתעסק בפריים, אני יכול לחתוך אותו בפריים. אני יכול להזיז ממש בפריים כל פעם בצורה ידנית. אני יכול לראות את זה, הכל מרושת לי בפריים. אם אני רוצה להזיז את זה ב-BPM, אני יכול להזיז את זה בברים, או בחצאים, או בשמיניות, או בחלקי 16. זאת אומרת, אני יכול ממש לחלק את כל הסשן שלי. הגריד הזה יכול להיות בכל מיני צורות. איפה זה הגריד? פה. הנם. אוקיי, מלמעלה זה... אז גריד יש לנו פה, אתה רואה, או בר ביטס, או מיניט סקנד, או טיים קוד, או פיט ופריימס, או סאמפל, אוקיי? למה פה אנחנו ב-1 ו-8 לא ב-1 ו-4? מה זה 1 ו-8? כמה? זה שמינית. לא, זה בכמה אתה מזיז את הכובע. או רבע. ואיך אתה מחלק פה את הגריד שלך? שים לב, ברגע שאנחנו בגריד, אז כרגע אתה רואה שיש לנו תיבה, שזה הכחול הכהה, וזה מחולק ל4 התיבה. יש לנו 4 רבעים. כי בעצם שמתי את הגריד על רבע. אבל אני יכול לשים את הגריד על תיבה, ואז אתה רואה שבעצם אין לי פה את הרבעים, יש לי רק תיבות. או להפך, אני יכול לשים אותו על חלקי 16 או על שמיניות. מה זה? אתה לא רואה את הפסים הכחולים? יש פסים כחולים לאורך. אתה רואה פה עכשיו, אני אגדיל את זה אולי, תראה יותר. אתה רואה פה עכשיו את הפסים הכחולים הקטנים? כן. אז זה עכשיו שמיניות, יש לנו 8 שמיניות בתוך אותה תיבה. כי חילקנו את התיבה הזאת ל8 שמיניות. אוקיי? ואיפה נמצא הנם, או שאיך זה נקרא? מה? שלפני זה עשינו... נאג'. נאג', בדיוק. פה, מתחת. זה יש את מתחת. הגריד ויש את הנאג'. אוקיי, עכשיו. אבל את הגריד, את הנאג' אנחנו מזיזים בפלוס והמינוס שנמצאים פה. אוקיי? ואת הגריד עם העכבר, כאילו. גריד, אנחנו חותכים על גריד, זה לא משנה, ברגע שאני מנגן, הכל פה על הגריד. אתה חותך וגם מזיז. אני מסמן גם, הסימון הוא תמיד נופל, הסמן תמיד ייפול על הגריד. כשאני במצב של גריד, אני לא יכול לנגן משהו שהוא לא בדיוק יושב על הגריד. זאת אומרת, תמיד הסמן נופל על... גריד שמה, זה בצד גם טוב שמאל. להקלטה עם קליק נגיד וכזה.
כשאני מקליט עם קליק, אני לא נמצא על גריד, אבל אחר כך כשאני עורך, כן, זה מאוד נוח לערוך על גריד. כי ברגע שהכל יושב בטיים, אז הוא יושב על פי ה-BPM הזה, על פי התיבות האלה, הכל מחולק פיקס. אז ברגע שזה על גריד, אין בעיה, אני תופס את זה, חותך בנקודה מסוימת, אני יודע שאני בתחילת הפזמון, והחיתוך שלי הבא הוא יהיה בדיוק אותו דבר. אני תמיד בתחילת התיבה. כן. אין לי בעיה. זה לא שאני מחפש את התיבה. מה שאנחנו עשינו עכשיו, החיתוך שאתם עשיתם, שבעצם כן, זה היה יכול להיות אמיליו הרבה יותר עשה, נוח ככה. זה בצורה חופשית, על פי האוזן. אבל כשאנחנו יושבים ואנחנו בסשן ואנחנו מקליטים ואנחנו על טמפו, אנחנו חותכים בגריד, זה בצ'יק צ'אק. גם עכשיו, נגיד על הפרויקט הזה, אם היינו... אם אתה אתה מזהה מזהה שזה 4 רבעים וזה, מסדר... לא רק 4 רבעים, זה גם טמפו. ה-BPM. גם את הטמפו צריך? חייב. כי הגריד הזה, ברגע שאני אשנה את הטמפו, הוא ישתנה לחלוטין. נהיה יותר גדול. שימו לב. שימו לב, אני אשנה רגע את הטמפו. אני אוסיף פה... גדול קטן. שלום. כמו בולגריה, רגע. מה אמרת? אני אומר, זה מבלבל. מה? שנייה רגע, אני אנסה רגע טמפו. הוא אומר שזה יבוא לדעת אוקיי, הטמפו הוא 120. בואו נשים עכשיו טמפו 100. שימו לב לרשת. ראיתם שהיא זזה? הוא ריווח את זה. מה זאת אומרת טמפו? ה-BPM? ה-BPM ה-BPM, שאתה בעצם זה מעלה כמה גם פעימות התיבות בשנייה. הזאת. נכון? עכשיו, השנייה יש לה טיימליין. אנחנו מתקדמים בזמן, השנייה הזאת לוקח כל זמן, נכון? ככל שהטמפו יותר גדול, כמה בדקה, סליחה, BPM, בדקה. אז ככל שהטמפו יותר איטי, הדקה יותר ארוכה, אוקיי? גם השירה, גם המקצבי. אתה יכול גם לעשות, נגיד להוריד את כאילו המהירות. הדקה היא דקה, אבל הרשת היא יותר נפרסת, כי בעצם יש לנו פחות ביטים באותה דקה. הבנת? בסדר? אז אתה עובד לפי התבנית. לפי ה... אני לא עובד לפי התבנית, אני קובע קודם כל טמפו, ואז ברגע שיש לי טמפו יש לו תבנית משלו. אבל צריך לעבוד כשאנחנו עובדים ואנחנו מקליטים על טמפו, אז באמת אנחנו יכולים לערוך עם הגריד. אם אני לא מקליט עם טמפו, אני לא יכול לערוך על גריד. אתה יכול זה לא לעבוד גם שימושי לי. חופשי, אם תעבוד חופשי, מה יקרה? אז אני אערוך חופשי, בלי גריד. בלי גריד. אבל אז אתה תצא מהטמפו. לא יהיה טמפו. הטמפו הוא לא קבוע, הוא חופשי. לא היה קליק שם. ברגע שאתה שם את הקליק, אז הוא קובע, פרוטוס קובע אוטומטית את הטמפו? אתה קובע טמפו לסשן, אוקיי. ואז הקליק ירוץ על פי הטמפו הזה של הסשן. אבל כל מי זה שאתה לא מקליט משפיע על הולך השמיעה. לפי הטמפו מה זאת אומרת לא שאתה משפיע על עורך. השמיעה? על המהירות של השמיעה, כאילו של הכלים, זה לא מעיט כולם אותם. ינגנו על פי המטרונום. יש קליק. אבל לא, האומנים אומרים באיזה BPM הם רוצים לנגן או שאתה נו, קורא. אז הם יגידו, סבבה, נקבע את הטמפו. אם הם לא יודעים. אז הם מוצאים, ניתן להם לנגן. הם ימצאו בסוף. תנגנו, איך זה נשמע לכם הכי נכון? הם מנסים את זה בטמפו הזה, מנסים את זה בטמפו הזה. עד שהם מוצאים את הטמפו המדויק של השיר. ושתבינו, זה מאוד קריטי הדבר הזה, זה מאוד משמעותי. כשאנחנו הולכים להקליט שיר, שהוא מוקלט בטמפו הנכון. עכשיו, יש הרבה מאוד פעמים שכבר מראש המפיק ישב ועשה חזרות בבית עם הנגנים, והוא יודע בדיוק איזה טמפו צריך להקליט את השיר. אז הוא יבוא כמו מראש, את השיר הזה, מקליטים בטמפו זה וזה. כתוב אפילו, אתם יודעים מה? על התווים כבר כתוב הטמפו. אגב, הרבה מאוד פעמים שאתם תראו תווים יהיה כתוב טמפו. כי שיר צריך לנגן בטמפו מסוים, הוא נכתב בטמפו מסוים. אבל זמר צריך לשיר אותו, שהוא יוכל לשיר אותו. אם הוא יהיה מהר מדי, הוא לא יוכל לשיר אותו. תלוי, אם זה ראפר, אז כן. עוד פעם, צריך, צודק, אבל צודק. תבין, כשאתה עושה שיר, אתה הרב צריך זה לא בעצם שירה, להגיד, זה אוקיי, איך דיבור השיר מהיר. יעבור בצורה הכי טובה? בלי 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 בלי. זה לא שירה. אין בזה שיר. אוקיי, מהצד השני, אם אני צריך לעשות פרסומת, יש לי זמן של קצוב של 30 שניות, ואני צריך להכניס מלל כמה שיותר. צריך מישהו שיודע לדבר בצורה כזאת, שהוא יכול לדבר ברצף ולהכניס את כל האינפורמציה שהמפרסם רוצה לפרסם באותו פרק זמן. טוב, יותר משולשים.
אוהבים נקניקיות? כן. מה ה-BPM? אוקיי, כן. עכשיו נסגור את הסשן הזה. ואנחנו פותחים סשן חדש.